כן, אבל הוא לא מבין שזה לא עושה לשום הוא חושב שיש שם דגים. אני מצלמת אותו. איפה מצלמים? ככה. זה בחמים. לא, זה לא... ריקושה, תברח משם! ריקושה. שלא יהיה קר. ריקוד! לא, נראה לי נרגע. מה אתה עושה לו? שו, יש לו בריחה עכשיו, ליאור, עזוב אותו. ככה, קצת. זהו. ריקו בקאנטרי. הוא חושב שיש שם דגים. ריקו! כן, שים את זה. אוי, הוא פחד עכשיו. איי, פלונטרה! תעשה מהירות. אוי, מסכן. איי, שלווה, עזוב אותו, עזוב. הוא מפחד. ריקושה. הולך לתת לו, נוצות, תראה. פלונטרה. לא, נראה לו כבר... ריקושה. אתה יודע. הוא חושב שהוא יכול לטפס על הסירה. וואה, כל הכבוד ריקו, איזה חכם אתה. איזה חכם הוא. מה זה, הוא מפיל פה הכל? הוא עכשיו עוד פעם יצא שם, הוא כבר יודע ששם אפשר לצאת.